קריית מוצקין, מועדים לשמחה, שבעזרת השם תמיד ייפגש בזמנים ושמחה וססון ועיקר כל הימים, אמן ואמן. אני פה יודע שהגעתי ליום של ההזכרה של האבא של הגברת שפגשה אותי בחוץ, שכל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתו של האבא, שנשמתו תהיה צרורה בצרור החיים. כל השיעור לעילוי נשמת מאיר סוויסה בן רובידה, יהודית דודי בת רובידה, רז שרבית בת מיטל, ואורנה אייזנקוט בת חיה, שבעזרת השם נשמתם תהיה צרורה בצרור החיים, רפואה שלמה ורפואת הנפש והגוף, בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן. קהל קדוש, בחרתי נושא לשיעור היום ואני מקווה שבחרתי טוב. אחרי השיעור תגידו לי אם זו הייתה בחירה נכונה או לא. אני כל כך הרבה מדבר על זה, החלטתי ללקט את זה לשיעור אחד. היום נפגשתי עם כמה וכמה אנשים, הייתי בסידורים לפני הטיסה שלי מוצא שבת לשבועיים לארצות הברית. ועם כל מי שנפגשתי זה היו רוב האנשים, 95% היו אנשים לא דתיים. אבל עם הרבה זיקה לדעת, אהבה ליהדות. ומי שמכיר אותי, יש לי מוטו, לפני הכל זה תהיה בן אדם. לפני כיפה, לפני זקן. כיפה זה חשוב, זקן זה עידור גדול ביהדות, זה אפילו מצווה להשאיר. אבל יש מצווה לפני כיפה וזקן, זה תהיה בן אדם. השיעור היום נקרא להיות אדם. אני מקווה שבחרתי נכון לעילוי נשמתו של מאיר האבא, ואני מקווה שגם אנחנו נתנהג ככה נכון אחרי השיעור הזה כאן במוצקין בכל המועד סוכות. אומרת הגמרא הקדושה, שרוצה מאוד לבאר לעומקי עומקים את עניין המים שהיו בנות ישראל הולכות ועובדות שם. מצאנו שמגיע עבדו של אברהם אבינו למצוא שידוך לביתו, לבנו יצחק, הוא הולך לבאר. בבאר מה הוא מוצא? נשים. שואלים רבותינו, למה חיפשת אישה בבאר? היית מחפש אישה בבר? למה הבאר? היום איפה מחפשים נשים? בדיסקו, בפאב, במסיבה. למה אתה מחפש אישה לבת שלך בבאר מים? אומרת הגמרא, כן. שם מחפש אני, המדרש אומר, לביתו של אדוני, לבנו של אדוני, אליעזר עבד אברהם, מחפש שם אישה לבן האדון שלו, ליצחק. אומר, שם זה המקום. אומר, למה? אומר המדרש, שתי סיבות. אומר, כמה מידת צניעות יש בה, וכמה מידת חסד יש בה. איך בוחרים אישה לחיים? כמה מידת צניעות, וכמה חסד יש בה. יש בה חסד? היא צנועה? יש לך כמעט הכל. זה הגזע, זה השורש לכל הענפים והפירות המתוקים שיצאו מזה. אני עכשיו ברכב, ככה, הייתה לי שיחה עם בחור, ילד, בחור, ילד, גבר שאני מאוד אוהב, בחור שאני מאוד אוהב. ואני במוצקין לפני חודש, חודשיים, דרשתי דרשה על שלושה מרחיבים דעתו של האדם. אתם הייתם בהרצאה? שזה דירנה, שזה אישנה, וכלים נעים. ואני אתמול בלילה בסוכה, הקדוש ברוך הוא הרחיב לי את הדעת, לא רק שהיו שם אנשים טובים, שהיה לי שמח שהם היו, ואחרי שהם הלכו, היה לי ככה כיף לשבת ולהעמיק קצת במשנה הזו, ומצאתי פלפולים ממש יפים על המשנה הזו. מה זה הרחבת דעת? סגי, מה זה הרחבת דעת? שהשיעור הזה יהיה גם לעילוי נשמת הבן שלך, עידו, בן שירלי, אל גריסי, בעזרת השם. כן, כן, בעזרת השם. תמיד אפשר להוסיף, בסוף נוסיף גם בעזרת השם, בסדר? מה זה מרחיבה דעתו של האדם?
אדם שבא הביתה עצבני, הוא יכול לחשוב? אדם שעכשיו הוא כעסן, הוא שוקל תוצאות? מה הוא עושה? לא. אדם שלא יכול לחשוב, הוא לא יכול לנוח, או השינה שלו מוטרדת לו, זה בן אדם? זה בן אדם מסכן. זה אומלל. אדם שהשינה שלו, הכל מציק לו ואין לו נחת, הוא מסכן. אדם שבא הביתה והוא כל הזמן מתוסכל ובוחר, הוא מסכן. אדם שיש לו שכן שמאמלל אותו, הוא מסכן. הוא לא יכול לחשוב, הוא לא יכול להיות בניחותה. הוא אדם עם מצבים 24/7. אומרת המשנה, שלושה מרחיבים דעתו של האדם. אתה רוצה דעת רחבה? רוצה שיהיה לך רוחב? רוצה שלא יהיה לך תסכולים? רוצה שלא יהיה לך בלבולים? רוצה שיהיה לך נחת רוח? רוצה שתוכל לשבת ולא משנה איפה תהיה לך, גן עדן? אומר שלושה דברים אתה צריך. דירנה, אישנה, כלים נעים. את השיעור הזה כבר דרשתי במוצקין ודימונה, זה לא השיעור שלי היום, רק לתת לכם פלפול יפה מתוך העומק. למה דירנה? היית אומר לי, ספסל נעה, כיסא נעה, מייבח נעה, מטוס נעה, למה דירנה? חכמנו, הסתכלו סגי, איפה רוב הזמן האדם נמצא בחיים? רוב הזמן, אתה בבית. רוב הזמן שלכם, איפה אתם? 8 שעות שינה, איפה אתה ישן? בבית. צרכים שאדם עושה, שירותים, מקלחת וכדומה, בבית. חינוך הילדים שלו, איפה זה? בבית. הולך לישון עם אשתו בלילה, בבית. אוכל ארוחת צהריים, ערב, אפילו בוקר יש כאלה, איפה זה? בבית. זאת אומרת, רוב הזמן אתה בבית. אישנה, היא רוב הזמן איתך. בין ללכת לישון, בין אוכלים איתה, בין יוצאים איתה אפילו לאירועים, לא רק בבית. הבת זוג שלך, היא האישה שלך, אתה מגדל איתה את הילדים, אתה הולך איתה לבתי ספר, למסיבות סיום, מסיבות זה. זאת אומרת, רוב הזמן אתה עם האישה שלך. ומה זה הכלים נעים? ראיתי חידוש יפה, זה חברים טובים. חברים זה כלי. הוא יכול להרים אותך כמו מנוף שאתה למטה. הוא יכול לשמח אותך, להביא לך איזה רעשן מצחיק, בלי רעשן, כן? הוא כזה מצחיק שאתה עצוב. הוא יכול לעשות לך שמח בחיים, הוא יכול לפתור לך בעיות, יכול לתת לך עצות. הוא כלי, הוא כלי עזר. רוב החיים שלנו נעים סביב. בבית, הזוגיות, אישה וחברים. אם שלושתם אצלך, רוב הזמן שאתה איתם בין בית, אישה וחברים, הכלים, אם אלה אנשים שעושים לך דעת רחבה, הם נוחים לך, יהיה לך שמח בחיים. אם אתה בא הביתה, ורוב הזמן אתה בבית, וכיף לך לחזור הביתה, ויש לך אישה בבית שמחכה לך נקייה, מסודרת, לבושה כמו שאתה אוהב, משמחת אותך, מכינה לך את מה שאתה אוהב לשתות ולאכול, הכל מוכן, אז גם אם באת מעבודה עצבני, אתה הופך להיות אדם שלם ושמח. גם אם באת והשכן שלך עושה לך קצת עצבים, ויש לך חברים שתומכים בך ומסבירים לך עד 11, תדליק מוזיקה, תעשה מה שאתה רוצה, יש חוק. ואם הוא יעשה לך משהו, הוא כלי עזר לך, אז יהיה לך קצת שמחה ונחת גם מהשכן הרע שלך. זאת אומרת, רוב הזמן אנחנו בבית עם האישה ועם החברים. ואם הם יהיו נעים לך, יהיה לך תמיד נחת בחיים. אומרת התורה, מי זאת אישה נאה? מי זה אדם נאה? אדם שהוא בעל חסדים והוא צנוע. זה אומרת הגמרא. רצתה לבאר את עניין המים והצניעות של רבקה. שמים זה חסד, ובמים מגלים כמה צניעות יש באישה. לצורך העניין, אישה שותה, משתכרת. כמה זה צנוע מ-1 עד 10? 0. למה? למה 0? למה כולכם פה עניתם 0? למה? כי מה קורה לאישה בזמן שהיא שיכורה? מה היא מאבדת? את הדעת. היא מדברת יפה או כבר לא כל כך יפה?
יש פה אנשים, אני רואה, ברוך השם, על בשרם חוו את זה, השתבח שם מולד. יש פה ספצים בזה, אה, מורגלים. נראה לי, אומר לך, מה, אתה עכשיו מדבר על אשתי, אז לא יודע. קחו אישה, מיכאל ונתנאל, שהיא שותה ואישהי קורה, הפה שלה מלוכלך. הרצונות שלה מתחילים להיות מלוכלכים. ההתנהגות שלה לא ראויה, לכן כתוב שהיא קורה מבזה עצמה יותר מאשר היין מבזה. זאת אומרת, האדם ששותה את השחר הוא יותר מבוזה מהשחר. המוסלמים אסרו את השחר, היהודים התירו את השחר, אבל שלא תתבזה ממנו. זאת אומרת, שהולכים להביא אישה לחיים, לא מביאים אותה מבר, מביאים אותה מבאר. כי בבר אתה תראה כמה מבוזה היא. בבאר תראה איך היא גומלת חסדים. לכן נשותינו, אמותינו, היו הולכות לגמול חסד. לכן הם גמלו חסד עם הגמל. כי גמל מלשון גמילות חסדים. בוא נראה איך את משקה חיות. אם חיות את משקה ומתאמצת, ודאי שאותי בתור בן אדם התשקי ותתאמצי. כי זה חסד. צניעות, בוא נראה איך את מתכופפת להביא את המים. מתכופפת ככה כאילו את בחדר כושר עושה אירובי, או שמתכופפת בישיבה למטה, מתיישבת כדי שלא יראו את הגוף שלה, כדי שלא יראו את החיטוב של הגוף שלה, כי ברגע שגבר רואה חיטוב של גוף, אז הוא מאבד את דעתו, והוא לא חושב עלייך דברים טובים, הוא גם לא מתכנן עלייך טוב, אלא מה שעובר לו בראש, השם מרחם, המוח שלהם קרימינל פה, בן פורת יוסף. לכן אומרת הגמרא, יסוד חשוב הוא קודם כל הדעת בעולם. מי שרוצה ללכת ולהביא אישה, אל תחפש כל השטויות שהיום גברים מחפשים. אתה לא חכם מאברהם אבינו, ואתה לא משכיל יותר מאליעזר עבד אברהם. הם חיפשו ליצחק אבינו שני דברים. דבר אחד, כמה צניעות יש בה וכמה חסד יש בה. מפה אומרת הגמרא ומבינה, אם יש גבר שהוא צנוע והוא בעל חסד, ודאי שהוא טוב מן האישה. למה? לא כי הוא טוב מהאישה. כי בגבר לא כל כך שייך צניעות. זאת אומרת, לא כל כך שייך הצניעות. רוב הגברים כאלה כביכול הם צנועים. כאילו, זה לא, אין פה עכשיו איזה, לא תראו מלא גברים עם בוטקס, או שזה עושה למישהו משהו. אם אני אראה גבר עם בוטקס, אני יקי. לא שאני לא מקים מהצד השני, אבל בכללי, כאילו, הבנתם את הנכון, את ההשתבח שמול עד, כאילו. כאילו, אם תראה גבר עם בוטקס, אתה בטוח שיש לו בן זוג שמחכה לו בארון, בבית. ברוך השם, כאילו, נכון? כאילו, משהו כזה, לא יודע, במגירה. במגירה של הבלום, מחכה לו בבית. בלי טריקה, טריקה שקטה, ברוך השם. כן, ברוך השם. אז אתה מבין שכאילו, אם גבר הוא אדם צנוע, זאת אומרת, יש לו צניעות, הוא לא מתנשא עליך, הוא לא מתגאה עליך, הוא מתייחס אליך בצורה עם אהבה, הוא רואה אותך פחות ממה שהוא, אפילו שהוא במקום רם וניסה. הוא לא דורך עליך, הוא לא מספר לך כמה יש לו והוא ועושה אותך קטן. יש לו התנהגות עם ענווה, הוא צנוע. הוא לא מראה את הכישרון שלו, הוא לא מתגאה במעמד שלו, הוא לא מרשה לעצמו כי הוא באיזה מקום, אז הוא פסנג'ר סביבו את כולם. לא, מי הוא? הוא אדם צנוע. צנוע, מה שמלווה אותו מיד זה חסד. אתה גם רואה איזה רחמן הוא, ואיך הוא מטיב, ואיך הוא שומע שלמישהו חסר הוא משלים. אם את בתור אישה רואה גבר כזה, זה הרבה יותר חזק מגבר או אישה כזו. למה? כי אישה היא רגש. היא כזאת, תמיד אוהבת את החסדים. היא כן, אמא שלה באה אומרת, אני צריכה עזרה, היא תיתן לה את הכל. אחרי, היא תעשה הכל. גבר הוא כזה יותר כזה מחושב. הוא כזה, לא יודע, לתת, לא לתת, כמה לתת, מה יישאר, בואי, תשמעי, אני, הוא פותח את הקאסיו, את הזה של האייפון, 14 פלוס זה, וזה נגד זה, לא, עזבי, בואי, לא, זה, אני, הוא מזמין, יש כאלה, השם ירחם, לא עלינו,
או עושה סעודה לאיזה 12 איש, הוא מזמין פרגיות לפי שיפוד. הוא אומר לך על השיפוד, יהיו ארבע חתיכות, כפול, לא נראה לי שכולם אוכלים בו, מלא, אחד כזה. פחד פחדים. אם אתה תחתן את הבת שלך עם אחד כזה שמחשב כמה גרם לשים על השיפוד, זה או שתפתח לו סטקייה, או שתיתן לו ביתה, אני לא יודע מה אתה עושה, זה מפחיד. לכן שאישה מכירה גבר, שהוא בעל חסד, אדם צנוע. עכשיו, לא אותי צנוע מתלבש עם גולף וחצאית. לא, הוא לא אישה. אדם צנוע, הכוונה, הוא צנוע במידות שלו. הוא צנוע בכלים שלו. הוא צנוע בהתייחסות שלו לאנשים. הוא לא מרים מעל את עצמו מעל אף אחד. אני אומר לכם, זו מידה מאוד, מאוד, מאוד חשובה בזוגיות שיש אחד עם השני. כי אם יש אחד שמחשיב את עצמו יותר טוב ממך, או שהוא מתנשא עלייך, אי אפשר לחיות עם אחד כזה. אי אפשר לסבול אחד כזה. לכן רבותינו לא פריירים, הם חיפשו בבאר. מה הם חיפשו, סגי? לראות איך היא מתכופפת. האם היא עזת פנים? האם היא אחת שאוהבת שכולם עליה מסתכלים? או האם היא אחת שלא מושכת תשומת לב? דבר שני, לראות למה היא הלכה לשאוב מים. אם לגמל היא שואבת מים בססון, אז ודאי שלססון היא תביא מים בססון ושמחה. אם יש לה חסד, סימן שיש לה עין טובה. והמשנה אומרת, טוב עין הוא יבורך. אני מאמין שמאיר היה כזה טוב עין. נכון? אני מאמין שאבא שלך היה אדם כזה צנוע. נכון? אני חושב שאני בכיוון הנכון של השיעור, מה שבחרתי, נכון? אז אני יכול להמשיך. סבבה, תודה. קהל קדוש, קריית מוצקין, זה היה רק הפתיח שלי לשיעור, שאנחנו נלך לעבור פה ביחד, תסבלו אותי עוד 40 דקות לפחות. אני מקווה שאני אעביר לכם את השיעור הזה בעזרת השם בהצלחה. אמרה התורה, מים, מה יסודם, מה שורשם ומה מהותם? אומרת הגמרא, מים. אם ניקח את המילה מים, מים מתחלקים לשלוש אותיות, מם, יוד ומם. מה זה מם, יוד ומם? מים זה מעיין, יוד זה ים, והמם האחרונה זה מקווה. זה מים. לא סתם זה נקרא מים. למה? כי מים זה מקום של טהרה. מים זה מקום של נים טהורים שם, טובלים כלים שם, טובלים את הגוף שם. נשים בלי טבילה במקווה אינה מותרת לבעל אפילו נשואה כדת וכדין. עד שאינה טובלת אינה מותרת. מה זה המים? אז כמה אתה רואה משמעות במים? עכשיו, לא רק שמים זה מקום של מתאר, אלא מים, אומרים רבותינו, נמשל גם לתורה. שאין מצויה התורה אלא כמים במקום הנמוך ביותר. ראיתם פעם מים עולים למעלה? מישהו פה פעם ראה מים עולים למעלה? ראיתם נחל עולה למעלה? מפל עולה למעלה? לאן כל הנחלים? באיזה כיוון הם? אם הוא באותו מקום הוא עומד, הוא נהיה ביצה. אם הוא יורד למטה ויש לו זרימה, אז הוא לא ביצה. הוא זורם, אבל לאיזה כיוון? רק למטה. אומרים רבותינו, תמיד תהיו כמו המים. תמיד תהיו לכיוון מטה. איפה מטה? המבט. אל תעלו את העיניים, אל תהיה גבה לב וגבה מר. אל תרים עיניים לנשים ותתנשא עליהם. תמיד תסתכל בגובה למטה. תמיד תביט למטה. תמיד תהיה זורם, כל הנחלים הולכים, אומר קהלת, כל הנחלים הולכים אל הים, למה? מה יש בים? מים, טהרה, רוצה להיות טהור? לא אמרתי לך שלא יהיה לך כלום, אלא תוריד מעצמך, תוריד מעצמך למען אחרים, תוריד מעצמך כדי לתת הרגשה טובה לאחרים, תוריד מעצמך שלא אחר ירגישו מולך שום דבר וכלום.
תוריד מעצמך, רד לעם. כי תורה משיגים רק במקום נמוך. תורה לא נמצאת במקום גבוה. אתם יודעים על איזה גובה היה משה רבנו שקיבל תורה בהר סיני? אומרת התורה הקדושה, יש מדרש אומר, שההר הכי נמוך, זה היה ההר שהתקבלה בו התורה. לא באברסט, לא בהמלאיה, לא באלפים. רק הר סיני. היה הר נמוך. למה? אומר השם, למרות שתורה זה דבר גבוה, ולמרות שאני רוצה שתעלו לתורה, אני לא מעלה אתכם עד למעלה, אני מעלה אתכם מדרגה קטנה. כדי שלא תשכחו שאתם עדיין למטה. כי מי שחושב שבגלל שיש לו יותר כסף, או יש לו יותר ידע, או יש לו יותר ידיעה, הוא יותר טוב ממך, אל תתקרבו אליו. בין אתם חברות שלה, בין אתם חברים שלו, בין זאת האישה, בין זה הבעל. זה האדם הכי מסוכן בעולם, שהוא חושב שזה שבגלל שיש לו, או הוא הצליח, או הוא הצליח לקנות או להשיג, הוא יותר טוב ממך, זו לא התורה. תורה זה מקבלים אותה במקום נמוך, יורדים לקבל אותה, משפילים את עצמנו להשיג אותה, ואז הופכים להיות חלק ממנה. שימו לב, שאדם מחזיק בספר תורה, אנחנו עכשיו בימים כאלה של רוקדים ושמחים עם התורה שלנו, הקדושה, אז התורה שלנו, על איזה צד שמים אותה להלכה, יודעים? אבל זה לא נכון, לא, ימין, אבל זה לא נכון. התורה, מה כתוב? פתח ליבי בתורתך. למה לא שמים את זה בצד שמאל לבריאות? למה לא שמים בשמאל? טוב, עזבו עכשיו, אני לא הולך אתם קצת, קצת פלפולים על המוסר, על ההלכה. למה שמים את זה דווקא בימין? הרי שאני מניח תפילין זה בצד שמאל שלי התפילין. וזה כנגד הלב. אז שים גם את התורה על הלב. למה הצד שני של הלב? מחזיקים בימין. לא על הלב, על הצד השני. למה? מי ידע לתת לי את התשובה? קירת מוצקין, תלמידי חכמים יש פה בן פורד יוסף. כי מה? אהוב שלי אתה, כמה שאתה צודק. זו התשובה הצדיק שלי, תלמיד חכם אתה. אתה צדיק אתה. אומרת התורה, נכון שהלב בצד שמאל. אבל אי אפשר לקיים את התורה אם אין לך קודם חסד. אם יש לך קודם חסד, גם ללב זה ייכנס. אי אפשר לקיים תורה בלי חסד. תורה בלי חסד זה לא תורה. תורה בלי לדאוג לאחר, תשכחי מזה, זו לא תורה. אם את רואה תורה או בן תורה או רב מהתורה שלא מרחם על, משלים ל, מוותר בשביל, עושה ל, דואג ל, מתפלל על, רבותיי, זו לא תורה. כתוב תורת חסד על לשונה. לכן אומרת התורה, למה כתוב תורת חסד על לשונה? חס ושלום, אם אין בפירוק, הפה יבש. אפשר לדבר? אפשר לבלוע? אי אפשר. מה תמיד צריך שיהיה בפה? תמיד תשתות קצת מים, שהפה יהיה רטוב. תורת חסד על לשונה. למה אומרת התורה? מים, מים. שים מים. הגוף רובו מים. למה? אם לא ירובו מים, הוא מתייבש. הוא נגמר. הוא לא שורד. ככה אדם לא יכול בלי תורה. למה? מה עושה התורה? התורה גורמת לך להיות אדם בעל חסד. גורמת לך להיות אדם צנוע. אם אתה מקיים באמת את התורה, אנשים יאהבו את התורה ויאהבו אותך. אם לא תקיים את התורה באמת, ויהיה לך כיפה, אנשים יסנאו אותך ואת התורה ומסכן זה שמעליך. לכן צריך לדעת כל אדם ואדם, כל אחד שעכשיו יושב פה בשיעור המתוק הזה שיזמינו פה, צריך לדעת כל אחד. אומר הקדוש ברוך הוא, כך גם כשהוצאתי את עמי ממצרים, לא הוצאתי אותם משום מקום אחר, אלא הוצאתי אותם דרך
מה זה ים? המים. סגי, הקדוש ברוך הוא יכל להוציא אותנו מהאוויר, מהיבשה, דרך אונייה, לא יודע. יש לו הרבה שיטות. לא יודע, שנקפוץ מעץ לעץ. שנטפס על איזה סולם ונקפוץ, לא יודע מה. או שנעשה ככה כמו ציפור ונעוף. הוציא אותנו השם דרך המים, לרמוז לך שאני מעביר אותך בים. הוא הולך להביא לך תורה רק בשביל דבר אחד, שתדע, אתה חלק כולך מהמים. מתי שאתה שלי. עם ישראל, שמשה בא מוציא את ישראל מיד פרעה, עם ישראל היו כולו, אומרת הגמרא, כולו בלב של השם. מחבקים אחד את השני, אוהבים אחד את השני, עוזרים אחד לשני, לא רבים אחד עם השני, לא מסוכסכים, לא היה שם בית דין, לא טבעו אחד את השני, לא הטביעו אחד את השני, גם לא היה שם לשון הרע אחד על השני. ראה הקדוש ברוך הוא, עם שכולו לב, שכולו תורה, מה מיכאל לא שם? בסדר, תביא. זה לא היה רמז דרך אגב על הפה, אבל בסדר, כפרה עליך. איזה מתוק אתה, מיכאל. נתנאל, איזה כיף לראות אותך עם המדהים. איזה אהוב אתה. ליד השתי, אני אחכה עליו איזה ככה, לפרצוף היפה הזה. איך אני אוהב אותך. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מיכאל, יעבדו חעמים, איזה מים. כמה דיברתי על מים. הנה, הביאו לי מים, השתבח שמולד. מים. אומר הקדוש ברוך הוא, למה העברתי אתכם דרך המים? לא היה קודם כל ברירה אחרת. עם ישראל הגיע לחוף, מסביבו כל המצרים, פרו וסוסים, דוארים. איפה תעבור? דרכם ישחטו אותך, דרך המים. למה דרך המים? כי מי שיש בתוכו, בליבו, תורה, ויש בו מידות טובות, חסד, צניעות, ערכים, מוסר, יהדות, יש בליבו, לא יכולים המים לגעת בו. הוא לא יכול לטבוע במים. לכן נחשון בן עמינדב אמר, הגיעו מים עד נפש, אבא, אתה מכיר אותי. מסרתי נפש. אני אוהב את העם הזה. אני רוצה להציל את העם הזה. לא בשבילי קפצתי, אמר הקדוש ברוך הוא. כולו מים. מים טובים בתוך מים? אני יכול להטביע אותו? פתח את המים. תעברו. כנסו לתוך המים, טיפה אחת לא תרד לכם על הראש. תעברו, אתם תראו אקווריום. יבוא הדולפין לאכול, הקריש, יבוא לתת נגיסה, יהיה לו קיר זכוכית עובי 40 סנטים, כמו בטון, הוא לא יכול לעבור. למה? יש לכם בתוך הלב את המים, יש לכם תורה. אתם מידות טובות. אתם מצילים. אתם נחמדים אחד לשני. אתם נותנים חיוך. אתם מדברים בכבוד. אתם לא מזלזלים באנשים שעוברים לידכם. אתה יושב בשולחן, אתה לא מתקן את כל אחד שיושב שם. שתוק, אתה לא מבין. מה פתאום? לא ככה כתוב. נראה לך מה שאתה אומר הפוך, מה שכתוב. מה פתאום? מה הוא כותב שם ככה? מה שם כתוב ככה? מה פתאום? מה אתה מבין? בור ועם הארץ. זה מה שאתה אומר לאנשים בחג הסוכות בסוכה שלך, הם משוגע. הזמנת אנשים אליך לסוכה. אז אחד בירך מועמד, בירך יושב, בירך לא נכון. מה אתה, לא יודע איך ברכים? ברכה לבטלה, לא יודע אם יש לך תשובה. כזה, תגיד לי, אתה נורמלי? ככה מתנהגים לבן אדם? אני בחיים שלי. יש פה אנשים שברוך השם קצת מכירים אותי. אני בחיים שלי קריית מוצקין. בחיים שלי אני לא זוכר שהערתי למישהו. ישבו לידי אנשים, אף פעם לא הערתי לאף אחד על כלום. לא מהיר. המקום שלי להעיר זה רק בשני מקומות. בתורה שהזמנתם אותי לדרוש, אז אני דורש. הזמנתם אותי לדבר, אז אני מדבר. ולרוב מה שמבקשים ממני הוא אני מכין, אני דובר. או ששואלים אותי מה אני חושב, אז אני עונה. בחיים שלי לא ישב מישהו לידי
ואמרתי לו, או לימדתי אותו, או נדחפתי אליו, או הצקתי לו, או הטרדתי אותו תורנית. יש הטרדה מינית ויש הטרדה תורנית. היום יש אנשים לצערי מטרידים תורנית. אתה בא, יושב בשולחן, והוא לא מפסיק להטריד אותך. והוא כל שנייה מהיר לך. ואתה עכשיו כזה מתחיל, או לא יודע מה אתה, ואתה מברך. בורא פרי אדמה, והוא אומר לך, עץ, עץ, עץ. מה קרה? זה ברכה למסע, ספק מידע, ספק ספק, תשתוק, תסתום את הפה שלך. אתה לא נעים. כבר לא באי לאכול, לא עץ ולא אדמה. באי להיקבר באדמה ממך, די. אומר השם, תיזהר מרבנים כאלה. תיזהר מחברים כאלה. תיזהר מאנשים כאלה. תיזהר מנשים כאלה. תיזהרו מגברים כאלה. את רואה שכל דבר הוא מציק, מאיר, מטריד. מטרידן. ממש פסיכופת. הוא חייב לסגור את הטריס. הפסיכומט הזה. לא נורמלי. איזה חיים אלה? חיים יהודים זה חיים, אני לא מפריע לך ואני לא מציק לך. אני לא מתנשא עליך. אני מכבד אותך, אני מדבר איתך, אני בכבוד איתך. אתה שואל את דעתי, עכשיו תצפה לתשובה. אתה שומע את השיעורים שלי, פה אני מביא את דעתי, זו התורה. אבל שב איתי אחרי השיעור תורה, מי שלא תהיה, אני אחבק אותך. ובאים לשיעורים שלי דרוזים. אני מחבק אותו אחרי השיעור שלי. אני אומר לו, איך היה השיעור? אומר לי, בסדר, אני מדליה. אני אומר לו, מה אתה אומר? וואללה. אומר לו, איך היה השיעור? וואללה, אני... וואללה. אני אומר לו, כפרה עליך, ששם ישמור לי עליך. וואללה, היה שיעור טוב. אומר לי, וואללה, חביבי, שמה ביבי, יאללה, ביי, ביי. אומרת הגמרא, למה האריך רבנו ימים? אומר, היה נחמד לכולם. לא שאלו אותו, לא דחף את האף. למה הורדת את הזקן? אתה יודע, אתה בטח עם סכין גילחת. מה אתה שטוק? מה אתה פוגע בו? מה אתה מבייש אותו? אתה רוצה לדבר על הזקן שהוא הוריד? תעשה שיעור תורה. לא תקיף פאת. לא, לא, לא תגלה זקנך עם סכין תער. לא יודע, תביא איזה נושא, תדבר. שלח לו תקציר. אתה רואה בן אדם, אומר לו, איזה סכין, אתה יודע, 8,000 חזירים אכלת לפני דקה. הבחור מתחזק. פעם ראשונה קנה לחג הסוכות, קנה בדץ בית יוסף. מתחזק במאכלים כשרים, בא הבחור, עוד לא התחזק בזקן. הוא גילח, מה אמר לו? 8,000 חזירים, הזקן שלך מגולח אפס. רואים שזה סכין. וואלה, אתה בשמיים. וואה, וואה. עכשיו, הוא מסכן פעם ראשונה קנה בדץ. השקיע 2,300 שקל בשרים בדץ. עכשיו, בא לו בדץ, בא לו. בא לו חזיר. יהיה לא נעים. כבר לא טעים. למה? אתה לא בן אדם. דע לפני הכל בחייך. מים. מה הם מים? מצויים. מה הם מים? מצויים. אתה מוצא אותם כמעט בכל מקום. מה יש רוב בעולם? יבשה או מים? מה זה מים? מוסר. לחם זה ההלכה. אז זה כבר שיעור אחר, כן? לפי הפלפול, לפי הסודות. אבל מים זה מוסר. למה? אני עכשיו אוכל מלא לחם. לחם יסביע אותי, נכון? בלי מים אני אחנק. אם אני אשתה הרבה הרבה מים, אולי זה לא יסביע אותי. אבל אני לא אחנק. אפשר לשבת על אדם חכם. מכיר את הספר? בעל פה, סימנים. בקי, צ'ק, מראי ידיעות. כאילו בקונג פו. ממש בקר, איץ' ני, סן, צ'י. יודע הכל, מה זה ידיעות, ועושה לך את צורות, ממש ון גוך בהלכה. אבל אתה יושב לידו, בא לך למות, להיחנק. מה זה שווה? מה זה שווה? יש לו ידיעות ואין לו יראה. יש לו ידיעות, אבל אין לו בן אדם. יש לו מלא לחם. וואו.
אבל בא לך להיחנק ממנו. לא נעים לשבת לידך. אומר השם, אם אתה לא נחמד למטה, שדע לך שאתה כנראה גם לא אהוב למעלה. עם אנשים שאתה מתקשר אליהם, אומרים, יוי, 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 רק לא הוא, רק לא הוא, רק לא הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, רק לא אתה, רק לא אתה. אבל אם אתה רואה בטלפון פלוני, יוי, איזה התרגשות, אני לא מאמין שיתקשר אליי, איזה כיף. אומר, כנראה גם הקדוש ברוך הוא יש לו כיף ממך. ככל שנחמד למטה, כך אהוב למעלה. לכן הקדוש ברוך הוא אומר לנו, בחג החירות שלנו, מה צריך להוציא מאיתנו, את המים או את הלחם? מה זה החמץ? זה הלחם. מה זה הלחם? הלחם לפי התורה, הלחם זה הלכה. המים לפי התורה זה אגדה, זה מוסר. אי אפשר בלי מים. אי אפשר. תוציא את החמץ. למה? זה מנפח אותך. כשאתה מוציא את החמץ בחג החירות, אז אתה עושה, מה אתה עושה? מצות. מצות מתנפחות? דקות. הן אפילו לא מבישות, לא עושות ריח רע, הן אפילו לא מתייבשות. יותר מזה, הן גם לא מתקלקלות, הן 30 שנה בבוידה, הן אותה מצה קריספי. למה? כי היא לא מתנפחת. היא הנפוח, תתפנצ'ר. אומר השם, אני רוצה אותך מים. אני רוצה אותך בן אדם. אומר הרב, שנמשל הלחם להלכה שבתורתנו. המים נמשלים למוסר שבתורתנו, והחסד נמשלים למעשים המבורכים שבתורה. לכן אדם חייב ללמוד גם על חסד, גם על מוסר וגם על הלכה, אבל ידע שמה שיובילו ויוליכו בדרך נאמנה להשם יתברך, זה תורה וחסד. תורה וחסד. לכן כתוב בברכת המזון, ואמרתי את זה כבר בכמה שיעורים קודמים שלי, מה שאכלנו יהיה לסובעה? אני מכיר סבא שנפטר אחרי יומיים. לא! מה שאכלנו יהיה לסובעה, לא טעיתם. אבל אני מכיר אדם סבא שאחרי יומיים קיבל דום לב. אני מכיר אדם סבא שדקה אחרי נפטר. לא אמרתי שאסור לסבוע, אם לא סווה אפשר לברך ברכת המזון. מה יותר חשוב, להיות סווה או להיות בריא? הרי בריא הוא גם סווה. לא כל סווה בריא. לכן כתוב, ומה ששתינו, יהיה לי רפואה. מה זה השתייה? זה להיות בן אדם, מוסר. זה להיות בן אדם. להאיר פנים. כשאנשים רואים אותך ברחוב, רצים אליך, ולא אומרים, וואו, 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 שלא יזהה אותי, לא נעזב אותי. עובר צד. נכנס לבניין לשלוש דקות עד שהוא עד יעבור הזעם. אני מאמין שאת אבא שלך, שהיו רואים אותו, חיבקו אותו. היה להם כיף לראות אותו. בחרתי, נכון, את אומרת. השתבח שם עולד. אני בדרך כלל כאן, שאלתי, השיעור הזה, אני יודע שהוא לעילוי נשמת האבא, יש לי שיעור ביום חמישי, רק בגלל זה הסכמתי לצאת, בגלל שזה ההזכרה. השיעור ביום חמישי שאני יוצא, אני יוצא בסך הכל לשני שיעורים השבוע, שלושה, אני לא זוכר. אני בכל המועד לא יוצא לשיעורים. אז זה הפעם השנייה בשנה שאני נח. זה סוכות וזה פסח. גם בחנוכה מדי פעם, על כל היתר אני שלושה, ארבעה שיעורים ביום, ברוך השם. ואמרו לי שזה שיעור לעילוי נשמת אבא, וביקשו מיוחד שנבוא, אמרתי, אני בא. יום חמישי, לא עלינו, לא עלינו, לא עליכן. יש לי באפולה, אלמנה. זה היום הולדת או ההזכרה של בעלה, היא עושה לו שיעור, ביקשה שאני אבוא.
אמרתי, אלמנה, שככה לא שוכחת את בעלה, אני אסרב לה, בחיים לא. חיים לא. ובדרך לפה אמרתי לעצמי, אבא, זכה אותי שהשיעור שהכנתי אתמול והיום, שישבתי על השיעור הזה והכנתי אותו על המים, זכה אותי שהמים האלה זה על אבא שלה, על, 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 על הנפטר הזה. אה? לא, לא. השם עדי לא. הכרתי אותה עכשיו פה בחוץ. שאלתי אותה, אני לא יודע מי היה לכם, מי היה לידי. מישהו אמר לי, זאתי. אתה? שאלתי אותה, יש לי נושא שהכנתי, רוצה שנדבר על משהו? מי היה אבא? זהו, זה בדיוק הנושא ש... בדיוק. זה אבא שלך, זה נתן לנו את המתנה הזו. לכן, מי שיש לו תורה, יש לו מוסר, אז יש לו רפואה. ואז כתוב, מה שאותרנו, מה זה מה שאותרנו? זה חסד. אני מתיר לך, אני נותן לך, מה שאותרנו, למי אותרנו? לאחרים. לא אכלנו לבד, נתנו לחברים. מה זה מה שאותרנו יהיה למה? לברכה. לכן כל אדם שרוצה להתחזק בשיעור הזה, במידה אחת, שתי מידות, שלפחות אני לשם כך באתי, זה צניעות, הכוונה שאני אומר צניעות, זה ערכים, זה המידות שלנו, וחסד. חסד. דעו לכם, העולם הזה עומד על החסד. העולם הזה עומד על אנשים טובים. העולם הזה עומד על אנשים טובים. אם לא היו נשארים כאן טובים, לא היה נשאר כאן העולם הזה. אנחנו לקראת הקץ של הקץ של האנשים הטובים שנשארו כאן. מעטים נשארו טובים. סליחה על הפסימיות. אבל העולם, האנשים נהיו מאוד רעים. מאוד לא נעימים. מאוד לא מכבדים. מאוד מלוכלכים. מאוד שקרנים. מאוד מנצלים. מאוד מכפישים. מאוד מכאיבים. מאוד לא עושים חשבון לאחרים. אפילו לא חשבון לאלוקים. אתמול במדינת ישראל הקטנה היו 6 נרצחים. אם זה אצל הבני דודים, ואם זה אצלנו היהודים. נתניה, בתור אחד שעובד במשטרה, יודע. הפשיעה, האלימות, העבריינות, הפשע, הלעשות רע, מיום ליום הכמויות מטורפות כמה הן גודלות. אמר לי שוטר בכיר במרכז, מרכז דרום, איש שאני מאוד אוהב, הוא איש מודיעין גם, הוא במודיעין במשטרה. אמר לי, גם אם תביא עכשיו עוד כמויות של שוטרים, זה לא יספיק אל מול הרוע שיש והכמויות של הפושעים והעבריינים. טירוף. אנחנו מתמודדים עם טירוף אינסופי, אנחנו מקריאה לקריאה, מאירוע לאירוע. אין מנוחה. חיים של שוטר זה חיים של זוועה. ככה אמר לי. חיים של שוטר זה חיים של מסכנות. אתה רואה את כל הרוע שיש בעולם ב-8 עד 12 שעות עבודה. נתנאל, זה נכון, אה? מטורף. מיכל, אתה מבין, אנחנו הולכים למקום שהוא כל כך איך, כי כולם רוצים לעלות גבוה ולדרוך אחד על השני. אומר השם, בואו תרדו למטה. בואו תשפילו את עצמכם. בואו תורידו מעצמכם. ותראו איך כולם נשארים למעלה. כי במשקל שאתה מוריד, ואתה לוחץ על עצמך, ואתה מוריד מעצמך, אתה מעלה את הצד השני. והיום כל אחד פה רוצה להיות מישהו, מה נדע אמר? אם יש דבר שאני רוצה אחרי השיעור שלי, שכל אחד ואחד מכם ילך ויתחזק, זה יכתוב על יכתוב, לא יודע, טיק טוק, לא יודע, פייסבוק, יוטיוב, לא יודע מה,
דיסקים זה כבר דור קודם. יכתוב, רב שאוהב לשמוע, לא משנה איזה רב אתם אוהבים לשמוע, ותכתבו צניעות. מידות. מוסר. מצאתם 40 שיעורים כאלה? וואלה, תעשו לכם פלייליסט. בלופים תשמעו את השיעורים האלה, תתחזקו בצניעות, מידות, ערכים. יהיה לכם כלים טובים לחיים, יהיה לכם נחת. אתם, יהיה לכם פנים יפות, יהיה לכם שם טוב. יהיה נעים לראות איתכם. יהיה נעים לשבת לידכם. יהיה נעים לעבור מולכם בכביש. יהיה נעים לשוחח איתכם. יהיה נעים לעשות לכם הזמנה בחנות. יהיה נעים לעבוד איתכם, לעבוד אצלכם. כי יש לכם את הצניעות, את המידה היפה הזאת. תרשמו חסד, חסדים, רחמנות, רחמים, ואת השם של הרב שאתם אוהבים. כמה שיעורים מצאתם? 20, 30, 40? תחרשו על זה. ייפתח לכם הלב. סוף סוף תראו אנשים בעין טובה. סוף סוף תחשבו על האחר. סוף סוף שמישהו בוכה, תבכו איתו. סוף סוף אולי ייכנס לכם קצת תובנות. היום מראים לנו הכל. לא את מה שחשוב באמת. משמיעים הכל. לא את מה שצריך לשמוע לב. לכן, קריית מוצקין, אהובים שלי, לא באתי לחדש פה חידושים. באתי לדבר קצת על סוד המים. רוב הגוף זה מים. שני שליש מהעולם זה מים. אם לאדם חסר בגוף מים, הוא מתייבש. אם אדם לא שותה מים אחרי אוכל, הוא נחנק. אם לא היינו אנשים עם מים, אם לא היינו אנשים עם לב טוב, לא היינו עוברים בים. לא היינו עוברים ביציאת מצרים. איך התנהגנו ביציאה? שבט שבט עבר. זקנים, צעירים, גדולים, ראשונים, אחרונים. כל מסודר, לא רבנו והתווכחנו. לא גנבנו אחד מהשני כלום. לא טבענו בבית משפט אחד את השני. לא ציירנו אחד את השני. ילדים טובים, כולם מתפללים. כולם מאוחדים. מה אומר השם, אתם ככה מתנהגים יפה? יש לכם עכשיו את התורה בתוך הלב? בואו תעברו בתוך המים, לא ייגע בכם טיפה אחת. אין לכם סכנה. רוצה אישה לחיים? תבדוק אותה. כמה היא צנועה. כמה היא בעלת חסד. רוצה בעל טוב? תבדקי כמה הוא בעל חסד, כמה הוא רחמן. כמה הוא צנוע, כמה הוא לא גאוותן. כמה הוא ותרן, כמה מידות טובות יש לו. היום לפני כיפה וזקן. לפני כיסוי ובובו עם קרית אוויר על הראש. ואין פורת יוסף היום, כל אחת יש לה קרית אוויר. באמת, כל אחת, ואין פורת יוסף, זה בולם זעזועים. לפני הבולם זעזועים, לפני הכיסוי, לפני החצאית הארוכה, הפליסה וזה וזה, והווסט, והשל. ראיתי הצגות כאלה הרבה בחיים שלי. שאלים ושואלים על גוף של שואלית. זה לא שווה שום דבר. אני מכיר אנשים שהם קודם כל אנשים. כי לפני הכל בעולם, תהיה בן אדם. תהיה בן אדם. זה יפה שיש כיסוי ושאל וווסט. אבל מה זה שווה שיש את זה על שואל? יש לך כיפה על הראש, יפה שתבח שמולד. רוב ראשו צריך, ככה אומרת ההלכה, רוב ראש. אבל יש לך ראש רקוב, מה זה שווה? אתה שומר על העיניים! מה פתאום, אישה עוברת? נו! היא עברה, היא עברה? זהו, היא עברה? יופי. אתה יודע מי זאת? זאתי, חצי מוצקין היו שם. אח שלי, אתה צריך להסתכל עליה, להתבונן בה, להביט בה, לא יודע מה, וסתום את הפה שלך יותר טוב. הוא שומר על העיניים, אבל הוא פתח עליה את הפה שלה. אורך את הפה שלו הוא פתח עליה. הוא כאילו צדיק. אתה רשע, אתה מה. אתה יודע את ההלכה, מה אסור, מה מותר. רק שכחת את המוסר של לדבר, הכי אסור.
בעולם, אסור. נהיה העולם שלנו נהיה היום, כזה הפוך. הפוך. שהוא גדור של משוגעים. לכן אני לא רוצה הרבה. רציתי להשיג דבר אחד בשיעור. קצת, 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 בלי שאני מכיר את מאיר. קצת לספר על מאיר. מקווה שהצלחתי. מקווה שנצליח להיות אנשים טובים. יש שיר שאני הייתי שומע אותו, הייתי בוכה. אברהם פריד שר אותו. פשוט אנשים. מכירים את השיר הזה? תשמעו את השיר הזה. שיר מדהים. אני כל פעם שהייתי שומע את השיר הזה מחדש, הייתי פשוט עם דמעות. זה סיפור על אדם כה נחמד שהיה כאן, מסתובב בין כולם, ובכל זאת לבד. כל חייו לא ביקש שום דבר, רק חייך. וקיבל באהבה כל מה שעבר עליו. אף אחד לא ידע מאיפה הוא בא, לאן הוא הולך ומה הוא עושה. בלילה גשום וקריר ברחובות העיר, אף אחד לא שמע את הלב שזועק בתפילות ודמעות שלו שמיים בקור ריקיים. כל העולם מתקיים ונושם ועומד, רק בזכות אנשים כמו תמימים. נשמות טהורות שרוצות רק לתת, לתקן ולבנות, להאיר את החיים. העולם מתקיים ונושם ועומד רק בזכות אנשים כה פשוטים. אנשים באמת, באמת ובתמים, פשוט אנשים. אתם כבר תקראו את ההמשך ותשמעו את השיר. אבל אם לדור הזה היו משמיעים את השירים האלה, ולא שירים של זנות ופריצות וכללות ובומים ו... פופים וטרקים ושוטים, אז אולי הילדים האלה היו באמת פשוט ילדים טובים, אבל עם מה שהם שומעים ורואים, הם נהיו פשוט ילדים שוגעים, אכזריים, לא פשוטים, לא תמימים, לא רחמנים. כי כשילד שומע שיר, הוא נהיה כמו המילים של השיר. מושפע, דפוק, חולני, סוטה, מטורף. מכה, מתעלל, מתאכזר לו רחמן. אבל שאתה שומע שיר כזה, אתה גודל לשירים כאלה, אתה מחדיר ללב שלך מילים כאלה, אז יש עוד סיכוי שיום אחד עוד תישאר בן אדם בעולם כזה מחורפן. כי לצערי היום נהיה קשה להיות אדם טוב מדי, או אדם טוב בכלל. היום קל להיות משוגע. פעם היה קל להיות נורמלי וטוב. אנשים מתאמצים להוציא רע אחד מהשני. כל כך קל להיות בסדר. שהיום זה הפך להיות כל כך קשה להיות בסדר. כי פשוט איבדנו להיות פשוט אנשים. אחד הבתים בשיר, זה מספרים הזקנים שזוכרים את הרגע שבו הוא עמד ואמר לעולם, אין לי כלום, ויש לי הכל בחיי, וזה יותר מדי. יותר מדי. היום יש אנשים, יש להם יותר מדי, ומרגישים שאין להם כלום. האנשים הטובים היה להם כלום, והרגישו יותר מדי. כי זה פשוט אנשים. זה מה שאיבדנו בחיים. הייתה לי שעה מתוקה פה. לא יודע איך לכם. מקווה שהתחזקנו. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעילוי נשמת, להזכרות, ליורציידים, לסוכות אבלים, לכל מטרה, לרפואה, להצלחה, לכל מטרה, בכל נושא שאני אבחר או אתם, תבחרו לי ואני אלמד על זה, אכין את זה ואדרוש את זה.
כל מי שרוצה להזמין שיעור תורה, לבית כנסת שבו הוא מתפלל, לבית כנסת בעיר שלו, לבית שלו, לכל אתר ואתר, מקום ומקום. המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033, אני אחזור. המספר להזמנת שיעורים הוא 052-977-1033. מספר אחרון שאני אתן פה היום בשיעור הוא מספר לעדכונים. כל יום יוצא אצלנו תקציר, שורט, פלקט, לוז שבועי, שיעור מלא, שיעור בלייב, שיעור שזה יעבור, זה יעבור עריכה וייצא. כל הזמן יוצא אצלנו כל יום משהו חדש בארגון, לפעמים פעמיים ושלוש. מי שרוצה להיות מעודכן אצלנו בכל מה שקורה איתנו, לדעת מתי אני מגיע לעיר שבה אתם גרים, בו אתם גרים בעיר הזאת. אם תרצו מתי אני מגיע לעיר שלכם, אני אתן לכם מספר טלפון. תרשמו את המספר טלפון בזיכרון. אחרי ששמרתם בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם, ואתם תהיו הראשונים לדעת שהגעתי לעיר שלכם, או בכלל להיות מעודכנים אצלנו, בין בערוץ הטלגרם המדהים שיש לנו. מי שיכול להירשם לערוץ הטלגרם, זה מדהים. הערוץ הזה הוא הכי מעודכן אצלנו. וכל היתר, כמה דקות או שעות אחרי זה מתעדכן, כי אנשי המדיה שלנו עובדים מאוד מאוד קשה, אז מי שרוצה בכלל לדעת, המספר לקבלת עדכונים הוא 050-63-222-63. הצדיק הזה יחזור על המספר, הוא כל כך רוצה לומר אותו, מה המספר לעדכונים? 0-3-2-2-2-2-2. זה מדוגו. קהל קדוש, כל השיעור הזה מוקדש לאבא, מאיר בן רובידה. תהיה נשמעתו צורה בצרור החיים. לכל הקדשות שהקדשנו, לכל הברכות שבירחנו ונברך את כל הקהל הקדוש הזה, שלנו תמיד ססון ושמחה בעיקר, שתמיד לנו זמנים של שמחה בחיים, שנעלה חיוך אחד לשני, ובזכות זה יהיה חיוך גם לנו, אמן ואמן. מי זה בעלך פה? יש לך פה בעלך השב? אתה? אתה... איך היה השיעור? כן? יש מה שהייתם רוצים שאני אוסיף, לומר, להגיד משהו? אל תוציאו אותי מכאן אם זה לא מושלם. בחיים אין מושלם, אבל תורה זה מושלם. אז בואו נעשה שזה יהיה מושלם. להביא אותו טוב לשיעורים שלי? אני דווקא רואה אותו לא מעט, לא הרבה, לא מעט, אני מקווה שזה יהיה הרבה. תראי, אני חייב לו טובה, הוא חנה לי את האוטו. חניתי פה זה לשכנים, הוא אמר לי, לא, בוא אני אכנה לך. עכשיו, אני יודע, זה מוצקין, אני יודע, לא כולם פה השתבח שמולד. השתבח שמולד, אבל השתבח שמולד. אחרי השיעור הזה, השתבח שמולד. כן, צדיק שלי. בטח. מה השם שלה? גלית בת חגית בת אליזה. חגית בת? חגית בת אליזה. השם יברך אותך. כשם שעשית מאמץ ומסירות נפש, וזיכית אותם בחסד, ובכל מה שיש פה, הקדוש ברוך הוא יברך אותך בכל מכל כל. יהיה לך שפע רוחני וגשמי. עושר גדול. ואם הוא אומר שמגיע לך, מי שישבור לו את המילה. מגיע לך. ברוכים תהיו, קהל קדוש, אה? השתבח, אז יש לה, השתבח שמולד, זכות ענקית. השתבח שמולד. בני בן דוד זה הלב שלי. למסור לבני בן דוד שאני אוהב אותו, אהבה גדולה, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.